אחיי הלוחמים, אחיי ורעיי, בני העם היקר והאהוב שלנו, אנחנו נפגשים באכזריות שלא פגשנו כמותה, אני חושב, מאז ומעולם. לצערי הרב, חמאס, דאש והצורר זו משוואה אחת. הרוע התהומי הזה מחייב אותנו כאנשים טובים, כאנשים מלאי מוסר, בשם המוסר, לפעול ולחסל את הרוע הזה. זה ברור, ככה צריך להיות. אנחנו נלחם בהם כי האור נלחם בחושך. אנחנו נלחם בשם עולם שלם. כולנו חלוצים שהולכים לפני המחנה, והמחנה זה לא רק עם ישראל, המחנה זה העולם כולו, ועם ישראל עכשיו מוביל את המהלך הזה, והאור ינצח.